שלום לכולם, שמי יוסי, יוסי גיל, אני פרופסור למדעי המחשב בטכניון, ותחום העיסוק שלי הוא שפות תכנות, מחקר בתחום של שפות תכנות. הגעתי לכאן והגשתי את נושא ההרצאה, שאולי קראתם אותו ואולי קצת הבהיל. הוא לא רק הבהיל אתכם, הוא הבין גם חלק מהמארגנים, אמרו לי, רגע, זה teaching C++. זה לא מחקר בשפות תכנות, אז מה שאני אנסה לעשות בהרצאה הזאת זה לתת לכם קצת המחקרי על דברים שנעשים בתחום של שפות תכנות, באופן קונקרטי על הנושא של טמפלייטס, תכנות בטמפלייטס, גם בג'אווה וגם ב-C++. אוקיי, אז כמה מילים על טמפלייטס ב-C++. in C++. אז מה זה טמפלייט? אתם מכירים בוודאי מה זה קלאס טמפלייט, מה זה פונקשן טמפלייט. טמפלייט זה מכונה שעובדת בזמן קומפילציה, אתה מעביר לטיפוס כפרמטר, והיא מייצרת טיפוס חדש. אז אם יש לי מכונה שעובדת בזמן קומפילציה, זה טבעי לשאול מה המכונה הזאת מסוגלת לעשות, באופן תיאורטי, וגם באופן מעשי. טמפלייטס לא הומצאו לצורך הצהרה הזאת, לצורך הדברים שנדבר עליהם עכשיו, שהם זה נושאים של מטה-פרוגרמינג. טמפלייטס פשוט נוצרו כדי לעשות מבנה נתונים. אתם יודעים שבשפת תכנות כמו פסקל, אתה יכול לכתוב A, נקודותיים, array, נניח 1, עד 20 of integer. יש גם פקודות דומות, זה בפסקל. יש גם פקודות דומות ב-C++ וכיוצא באלו. טמפלייטס הם מנגנון שמאפשר לך לייצר את ה-array 1 עד 20 of integer. זאת אומרת, לא להסתפק במבנה נתונים במערכים שנמצאים במכונה, אלא לאפשר לך לבנות איזה מבנים נתונים שאתה רוצה. אם נסתכל על הטמפלייט הזה, על ה-array הזה, זו מכונה שמקבלת שני מספרים, טיפוס, ויוצרת טיפוס חדש. טמפלייטס זה מנגנון שאמור היה לאפשר לך לעשות את זה. והתברר שטמפלייטס מסוגלים לעשות הרבה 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 יותר מזה. אולי אחת העבודות הראשונות בנושא של טמפלייטס זה הנושא של expression templates. מה זה expression templates? נניח שאתה רוצה לחשב איזשהו ביטוי וקטורי. אתה רוצה לכתוב ב-C++ A ועוד B כפול C, כאשר A, B ו-C הם מטריצות למשל. אז אין בעיה להגדיר טיפוס נתונים של מטריצה. אפשר לעשות את זה באמצעות טמפלייט גם. כמו שישנו הרי הזה, אני לא אחזור כאן לדקדוק של כתיבת טמפלייטס ב-C++. ואז אפשר לכתוב אוברלודינג, אפשר לעשות אוברלודינג לפלוס, אפשר לעשות אוברלודינג לכפול וכיוצא באלה. הרעיון של expression templates היה רעיון טיפה יותר מתוחכם. הוא אמר את הדבר הבא. נניח שיש לי איזו פעולה מסובכת על מטריצות. כמו הפעולה שמופיעה כאן, והיא יכולה להיות עוד יותר מסובכת. תוך הפעולות האלו, תהיינה לולאות. מה שאני רוצה לעשות, זה לא שאנחנו נכתוב פה לולאה ופה לולאה ופה לולאה, אלא מה שהייתי רוצה לעשות, זה לייצג מבנה פורמלי של הביטוי, שמופיע פה למשל פלוס, פה מופיע כפול, פה מופיע B ו-C, זה הבנים שלו, ולפלוס הזה ישנם עוד בנים וכיוצא באלה. הייתי רוצה לייצר עץ סימבולי שמתאר את הביטוי, ורק ברגע שאני לוקח את הביטוי הזה, אני רוצה שרק אז להפעיל את הטמפלייט.
זה הבחור, ועד רויזן, שמה שהוא עשה, הוא המציא מנגנון שמאפשר לך לייצר או לייצג באמצעות טמפלייט את המבנה נתונים הזה. ואז כל הפעולות האלו שמופיעות כאן, כשאתה עושה להם אופרטור אוברלודינג, לא מתרגמות לייצור לולאות, אלא מתרגמות לשינוי במבנה העץ הפורמלי הזה. ורק ברגע שאתה צריך את הערך הסופי של הביטוי, למשל כשאתה מציב אותו לאיזשהו משהו, רק אז מתבצע ייצור הקוד של הטמפליטס. וזה היה אולי הרעיון הראשון של לקחת טמפליטס ולהשתמש בהם לא למנגנון של מבנה נתונים, אלא להצגת מבנים סימבוליים בזמן קומפילציה ולהשתמש. עוד עבודה שהייתה כאן, זו עבודה שעשיתי אותה עם סטודנט שלי, זו עבודה של להשתמש בטמפליטס כדי לעשות סימבוליק דריביישן. אז נניח שידוע לכם ש-f של x, זה קצת קשור לאינפי, שווה ל-x בריבוע פלוס סינוס של x בריבוע. ואתה רוצה לקחת את הפונקציה הזאת, להעביר אותה לפוטר נומרי, והפוטר נומרי צריך למצוא למשל את השורשים של הפונקציה. איך מוצאים שורשים של פונקציה? אז אתם מכירים את השיטה הזאת של ניוטון רפסון? צריך להסתכל על השיפוע. אבל איך תעשה את השיפוע? יש לך x בריבוע פלוס סינוס של x בריבוע. איך מחשבים את השיפוע? מה שצריך לעשות הוא זה לעשות, לחשב את הנגזרת, ואפשר לחשב את הנגזרת בזמן קומפילציה. אז הרעיון של symbolic derivation היה הרעיון שבו אתה מעביר או אתה יוצר מבנה נתונים שמתקיים בזמן קומפילציה, ועל מבנה הנתונים הזה אתה מבצע טרנספורמציה בזמן קומפילציה שמחשב את הנגזרת. פשוט. ואז הצעד הבא היה, רגע, אם אני יכול לעשות את זה ואני יכול לעשות את זה, אולי אני יכול לעשות משהו טיפה יותר חזק מזה, אולי אני יכול לעשות מכונת טיורינג. עכשיו אני רוצה רגע לבדוק, אני הכנתי שקפים, בשקפים האלו הסברתי בצורה מאוד מפורטת מה זה מכונת טיורינג וכיוצא באלו. אנשים יודעים מה זה מכונת טיורינג? ושקילות של שפות. 5 שקפים. טוב, איך עושים אמולציה של מכונת טיורינג באמצעות טמפליטס? זה גם עשיתי עם איזה סטודנט שלי, אבל זה יחסית פשוט. מה זה מכונת טיורינג? בואו נזכר. מכונת טיורינג זה אומר שיש לה טייפ, סרט, ובסרט הזה ישנו ראש, והראש הזה יכול לקרוא ולכתוב, ואתה יכול בכל צעד להסתכל על הקרקטר הנוכחי, להסתכל על איזה אוטומט סופי, נניח שהוא דטרמיניסטי. איך אומרים רגע, פיינט, ראשי תיבות, מה? אוטומט סופי. כשיש לו מצבים. אוקיי, האוטומט הסופי בכל רגע מסתכל על המצב שלו, על הקרקטר שישנו פה, והוא מחליט האם לכתוב או לא לכתוב, האם לזוז ימינה, שמאלה או ימינה. איך אני עושה את זה ב-C++? בזמן קומפילציה. מאוד פשוט. מה שאני אעשה, אני אנסה לכתוב קודם כל טיפוס של מחסנית. אוקיי, אז איך נעשה, או נבנה את מבנה נתונים של מחסנית? אני אעשה את זה בטמפליט ב-C++, ואת לא רוצה לכתוב יותר מדי ללוח, אז אני אקצר. יכול להיות אני מניח שתהיינה כאן כמה שגיאות, אבל זה בסדר. טמפליט שמקבל type name T, ואני אכתוב פה struct S, וזאת תהיה המחסנית שלנו. אז אני יכול לכתוב בתוך ה-struct S הזה למשל, כלום. זו אפשרות אחת, לא לכתוב שום דבר בפנים. ואז אני יכול לכתוב type def S של int, זה S1. type def S של S, זה SS. type def S של SS, זה SSS,
וכן הלאה. אז אני יכול ליצור פה מחסנית בזמן קומפילציה, והמחסנית הזאת אומרת, פשוט אני אקנן את הטמפלט הזה כמה שאני רוצה. אפשר לעשות את המחסנית הזאת בצורה טיפה יותר אלגנטית, תנו לי רגע לעשות את זה. אני אכתוב טמפלט, אני אבטא רגע לארגומנטים, סטרקט, פוש, ועכשיו מה שאני רוצה, אני רוצה לבנות טמפלט, שמה שהוא יעשה, הוא יקבל מחסנית, הוא יקבל טיפוס, וידחוף את המחסנית, למחסנית, את הטיפוס הזה. איך נעשה את זה? אז הוא מקבל שני פרמטרים, טיפוס, הפרמטר אחד זה יהיה T, אני מוותר על הטייפ ניים, הפרמטר השני יהיה S. אוקיי. כשאני עושה פוש, מה אני צריך לכתוב כאן? אני יכול לכתוב פה טייפ דף, מה זה ראש המחסנית? זה בדיוק T. ואני יכול לכתוב פה טייפ דף. אני רוצה שזה יהיה פופ. מה הייתי התוצאה של המחסנית הסימבולית שנקראת פוש? זה בדיוק S. S, כן, בדיוק S. זאת אומרת, זו פונקציה שנקבלת שני ארגומנטים, והיא מגדירה שהארגומנט הראשון הוא ראש המחסנית, והארגומנט השני הוא המשך המחסנית. טוב? יופי. אז אנחנו רואים שאפשר להגדיר באמצעות טמפלייט מבנים רקורסיביים. אתם רואים שאפשר להגדיר באמצעות זה מחסנית, עץ ועוד דברים נוספים. אבל העובדה שיש לך רקורסיה לא מספיקה כדי להיות טיורינג קומפליט. נבחן אצבע פשוט, אתה מסתכל על שפה, אתה רוצה לדעת אם יש למה טיורינג, השפה צריכה להכיל בתוכה שני הדברים. If, condition, ואו לולאות או רקורסיה. עדיף רקורסיה. אז בטמפלייטס ראינו שיש פה איזושהי רקורסיה, ואני יכול לכתוב פה למשל פוש של צ'אר, של פוש של אינט, של אמפטי. ומה שאני מקבל פה, שהטיפוס הזה שמופיע כאן, זה מחסנית שמכילה בתוכה את הצ'אר, מכילה בתוכה את האינט, מכילה בתוכה אינט, ואחרי זה ישנו הטאפ המיוחד אמפטי, שאני יכול להגדיר אותו למשל בתור סטרקט. אמפטי. יופי! אז יש לי אפשרות לעשות רקורסיה. איך אני עושה if? איך עושים if בטמפליטס? Specialization. בדיוק. למשל, אני יכול להגדיר את הטיפוס פופ. מה הטיפוס פופ יעשה? הוא יקבל מחסנית שנוצרה על ידי פוש, והוא יכול להחזיר את הערך שמופיע פה. אבל הטמפלייט הזה שאנחנו נקרא לו פופ, צריך לעשות טיפול מיוחד במקרה שהמחסנית היא ריקה. איך עושים את זה? אתה כותב פה טמפלייט, טטם טטם טטם, פופ. ואני לא כותב פה את הדברים, אבל מה שאפשר לעשות גם, אפשר לכתוב פה טמפלייט, וכאן, בתוך הסוגריים המשולשים, גם כאן יש סוגריים משולשים, להשמיט ארגומנט. פה אני אכתוב שישנו איזשהו ארגומנט, פה אני לא אכתוב את הארגומנט הזה, סליחה, פה אני אכתוב סטרקט פופ, וכאן אני יכול לכתוב פופ של אמפטי. אוקיי. כאן אני יכול לשים הגדרות, כאן אני יכול לשים הגדרות. עכשיו, מה שהטמפלייט הזה נותן לנו, הוא נותן לנו אפשרות לבצע טייפ דפס שונים, גם כאן וגם כאן. אני יכול להגדיר שהטייפ דף של הפופ, זה יהיה בדיוק הארגומנט שלי, לקחת ממנו את הפופ שלו, ואם זה אמפטי, לעשות משהו אחר. אז יופי. יש לי אמולציה של מחסנית באמצעות טמפלייטס. יופי. וראינו גם שבאמצעות הספשליזיישן, אני מספר לכם שבאמצעות ספשליזיישן
אפשר לעשות גם symbolic derivation. מה זה symbolic derivation? למשל, כשאתה מגיע לפלוס 2x, אז אתה צריך לבדוק אם הארגומנט הזה הוא ייצוג של קונסטנט, ואם הייצוג של קונסטנט, זה ייצוג של קונסטנט, אז הנגזרת של קונסטנט היא 0. טוב, התחלתי לספר לכם על העובדה ש-C++ היא טיורינג קומפליט. אני לא אתאר את כל המימוש שמופיע כאן, שהיה, אבל אני אגיד איך עושים את זה. יחסית פשוט. יש לי מכונת טיורינג. מכונת טיורינג הזאת, אני יכול לייצג אותה כשתי מחסניות. יש לי הקרקטר שנמצא פה, יש לי המחסנית left, יש לי המחסנית right. ועכשיו אני יכול, אני לא אתן שוב את כל הפרטים, אני יכול בקלות יחסית לעשות אמולציה של כל הפעולות כולם. איך נעשה את זה? טמפלייט, ועכשיו הטמפלייט שלי יקבל שלושה ארגומנטים. הוא יקבל את המחסנית L, הוא יקבל את הקרקטר הנוכחי, והוא יקבל את המחסנית right. כאן יכתוב struct, tape, ובתוכו אני אתחיל להגדיר כל מיני הגדרות. מה זה הגדרות שאני אגיד אותן? אני אגיד למשל, מה זה המשמעות של לעשות left? מה זה המשמעות של לעשות left? נכתוב פה type def. כאן נכתוב left. הטיפוס left שאני אכתוב פה, זה יתאר את הטייפ שלנו אחרי שזזתי שמאלה. איך נראה הטייפ שלנו כשזזתי שמאלה? אז אני צריך לייצר פה, אני עכשיו מגדיל את האזור שאני כותב כאן, ואני צריך לכתוב פה טייפ, שהוא מקבל שלשה. מהי השלשה שלנו? מחסנית חדשה משמאל, שזה פוש של L ו-C. זה... אני... לא, אני רוצה לעבור שמאלה. אה, סליחה, נכון, נכון. מחר כן, אבל אני אעשה את זה מהר. זה... טייפ של L נקודותיים נקודותיים פופ, L נקודותיים נקודותיים פופ. עכשיו, מה הקרקטר שיש לי בראש המחסנית, שיש לי כאן? זה בדיוק L נקודותיים נקודותיים טופ. כשאני זז שמאלה, אני מקבל בראש המחסנית את הקרקטר שהיה פה. ומה יש בצד ימין? בצד ימין יש לנו פוש של של C, ו-L נקודותיים נקודותיים. סליחה, ו-R. R, זה הכל. וזה הטמפלט שיש לי פה. עכשיו, אני יכול בדרך הזאת גם להגדיר את הפעולה של לזוז ימינה, וגם את הפעולה של כתיבה. יש עוד איזו בעיה אחת קטנה, והבעיה הקטנה היא שהמחסנויות שלנו בגודל סופי, גם בזה אפשר, גם על זה אפשר להתגבר. טוב. אז זה מביא לתוצאה ש-C++ היא טיורינג קומפליט. מה זה אומר? מה שזה אומר זה דברים גם נפלאים וגם נוראים. הדבר הנורא שזה אומר זה הדבר הבא. פה, תכף אני צריך להגיע עוד לג'אבה, למרות שגזלתם לי זמן עם התצוגה. מה שזה אומר הוא שלכל מכונת טיורינג קיימת תוכנית ב-C++ שעוצרת, מה זאת אומרת שעוצרת? שהקומפיילר גומר לקמפל אותה אם ורק אם התוכנית עוצרת. זה אומר שאף אחד לא יכול לדעת אם הקומפיילר של C++ עוצר או לא עוצר. אין אפשרות להוכיח את זה. זה גם אומר דברים נחמדים אחרים, זה אומר שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה בזמן קומפילציה, ובאמת ישנו אוסף אדיר של דברים שעושים באמצעות טמפלייט. הדוגמה הכי מפורסמת זה הבוסט לייברי, שהיא כולה רק הדר פיילס של טמפלייט. יופי. נעצור את זה כאן. ועכשיו, בארבע דקות שנותרו לי,
נדבר על ג'אווה. ואני גם רוצה לדבר על Fluent API, אז אני טיפה, אני מבין שאתם רוצים שאלות, אז ננסה. אוקיי. מה הסיפור של ג'אווה? אנשים, ג'יימס גוסלינג, ניסה להמציא שפת תכנות שהיא מוכרת, אבל פשוטה. מוכרת, אבל בטוחה. אז מה הוא עשה? לקחו את C++, קיצצו ממנה את כל הפיצ'רס שנראו מסובכים מדי, ומורכבים מדי, וניסו לעשות את זה אלגנטי ובטוח ויפה וטוב. וג'אווה, כפי שאתם זוכרים, נולדה בכלל בלי ג'נריקס, ואם אתה רוצה לעשות מחסנית של משהו, אז היית עושה מחסנית של אובג'קט. כמו שהיה קוויק סורט של וויד, כוכבית ב-C. הדבר הזה לא מצא חן בעיני אנשים. אחד מהאנשים שזה לא מצא חן בעיניהם זה בחור בשם גלעד ברכה, למד באוניברסיטת באר שבע, הגיע לארצות הברית, התחיל לעשות כל מיני פעולות בנושא ג'אווה, שאגב הוא שונא את השנאת מוות. הוא ציטוט מפיו, סוחר סמים הוא לא משתמש, כך הוא אמר. טוב, מה גלעד ברכה רצה לעשות? הוא אמר, בואו ננכנסיף לג'אווה ג'נריקס. 98 הוא הציע את העניין, לסן בינתיים היו בעיות, זה נכנס בשנת 2004 בכלל. אבל הוא רצה שהג'נריקס יעבדו טוב. מה זה אומר שג'נריקס יעבדו טוב? הוא לא רצה שתהיה טיורינג קומפליט, נכון? לא רצה. בואו נעשה את זה בצורה מאוד פשוטה, הוא אמר כך. הטמפלייטס בג'אווה הם טמפלייטס, אני אכתוב אותם בסינטקס של C++, שנראים פחות או יותר כמו C++, רק הדבר היחידי שאין לך זה ספיישליזיישן. לא רק זה הדבר היחידי שאין לך, גם אי אפשר להעביר אינטג'רס לטמפלייטס, וכל הדברים הטובים הוא ניסה לסלק החוצה. ואז לפני כמה שנים, 6 שנים, 5 שנים, אני כותב לגלעד ואני שואל אותו, תגיד לי, גלעד, מה אתה יודע על הג'אווה ג'נריקס, הם טיורינג קומפליט או לא טיורינג קומפליט? אני חושב שלא, אני אמרתי לו. הוא אמר, כן, גם אני חושב שלא. וגם אחרים אמרו לי שלא. אני שמעתי את התשובה הזאת, הסתפקתי בה, וניסיתי לעשות בג'אווה, אמרתי, טוב, זה לא טיורינג קומפליט, בואו ננסה לעשות בג'אווה משהו טיפה יותר נחמד. שימושי בכל זאת בטמפליטס. מה עשינו? זה הדבר הבא, אני אנסה לספר אותו ממש בקצרה, Fluent API. יש לה פונקציה F1.F2.F3 וכן הלאה. אתם מכירים את הסגנון הזה של הכתיבה? שאתה פשוט קורא לפונקציה ולתוצאה של הפונקציה, אתה מביא לעוד פונקציה ועוד פונקציה ועוד פונקציה וכן הלאה. כן? עכשיו, F1 מחזירה איזשהו טיפוס. F2 נבחרת לפי הטיפוס הזה וכן הלאה. אז למשל, כותבים עם זה קונסטרקטורים, אפשר לכתוב מזה ספרייה של regular expressions וכיוצא באלו. ועכשיו השאלה הנשאלת היא, אנחנו רוצים להסתכל על הסטרינג הזה ולהגיד אם הוא מתקמפל או לא מתקמפל. הבעיה הזאת היא בעצם שקולה להחליט אם המילה F1 עד FN נמצאת באיזושהי שפה פורמלית או לא נמצאת בשפה פורמלית. די קל לעשות משהו שיתאר Fluent APIs עבור שפות רגולריות. שפות שממומשות על ידי אוטומט סופי. ופחות או יותר ישנו תרגום אוטומטי בין האוטומט הסופי ובין הטיפוסים שנוצרים, והפונקציות זה בדיוק פונקציות המעבר באוטומט הסופי וכן. אבל אוטומט סופי זה לא מספיק חזק. מה קורה אם למשל, אתה רוצה נניח לכתוב regular expressions. אז אתה רוצה לכתוב re.begin, ואז אתה כותב פה, נניח, char של A, נקודה or char של B, נקודה end, ואתה רוצה להמשיך את השרשרת. אתה רוצה להגדיר regular expressions באמצעות, כאן יש לנו בתוך סוגריים, character של A או character של B. אז יש לי גם begin ו-end. אם אני רוצה begin ו-end, זה אומר שאני רוצה שהשפה שלי תהיה context free. טוב. ישבתי עם סטודנט שלי, סיפור ארוך, הצלחנו לעשות דבר מופלא. לבנות קומפיילר, כמו יאק, שעושה דבר הבא. לוקח הגדרה של שפה פורמלית. אגב, הגדרה יכולה להיות גם באמצעות Fluent API.
מייצר מערכת טיפוסים בג'אווה, שמשתמשת בג'אווה ג'נריקס, ומגדירה לך את השפה הזאת שהיא פלוינט API. טוב, כנראה שדרכתי למישהו אליה בהונות. עכשיו מישהו התרגז, ואמר, רגע, אני אראה לכם שג'אווה היא טיורינג קומפליט. תוצאה אחרונה מלפני 3 שנים, בערך 2 שנים, אומר את הדבר הבא, הג'נריקס של ג'אווה הם טיורינג קומפליט. זה אומר שני דברים. א', רדוג ריגור. אחרי זה אנחנו שיפרנו אותה קצת, אבל... א', זה אומר שלכל מכונת טיורינג יש תוכנית ג'אווה, ולכן לא בטוח שקומפיילר של ג'אווה עוצר. דבר שני, זה אומר שאפשר לעשות הכל. טוב, מסתבר שזה הצהרה צרורה. אפשר לעשות הכל, אבל זה בערך לוקח זמן של N בתשיעית או משהו כזה לכל דבר הכי פשוט. אנחנו אחרי זה צריכים לשפר את זה. אבל מה שמעניין אותנו, וזה הדבר היחידי שאני רוצה לסיים בו, איך גריגו הצליח להוכיח שג'אווה, שהג'נריק של ג'אווה הם טיורינג קומפליט. משהו מאוד מאוד פשוט. כשאתה כותב קלאס בג'אווה, ואתה כותב פה את הארגומנטים שלה, אתה יכול לכתוב constraints, מה שמקביל לקונספטס ב-C++. ומה זה הקונסטרינט שיש בג'אווה? בג'אווה אתה יכול להגיד או שמשהו הוא סאב-טייפ, או שמשהו הוא סופר-טייפ. אז למשל, אתה יכול לכתוב פה פחות או יותר X סופר Y. מסתבר שהדבר הנבזי הקטן הזה? לא. לא specialization, זה constraint. זאת אומרת הדבר הבא, הארגומנט היחידי שאתה יכול להעביר כאן, שזה X, אבל נדרש מ-X, שהוא יהיה סופר טייפ של Y. מסתבר שהדבר הזה מסוגל לשגע את הקומפיילר. לממש טיורינג קומפליט, לממש פוש דאון אוטומטה, לממש מכונת מחסנית, אפשר לעשות הכל באמצעות זה. אז התשובה הסופית של זה היא, ג'אווה עושה מה ש-C++ יכולה לעשות, אבל יותר גרוע. תן לנו את ההרצאה שאתה נותן בקורסים של הג'אווה. זה ההרצאה של הקורסים של הג'אווה. כשהייתי בכלא, מה שאלת? של HVC, שגילת ברח אמר מה הדברים שהוא היה עושה אחרת בג'אווה, הוא אמר שאין לו זמן לדבר על ההמשך, אז הוא מסתפק ב-100. הוא הציג 100? כן, הוא הציג פחות, אבל... כן, אתה, בסדר. כן, לא רבים, משום שמה שקורה הוא שהסינטקס בג'אווה, כיוון שהוא לא מאפשר אופרטור אוברלודינג, זה קצת מורכב. והסוגריים האלו גם כן מעצבנים. אתה רוצה לכתוב ביגין, ואתה לא רוצה לכתוב ביגין, פתח סוגריים, סגור סוגריים. אבל, בג'אווה עצמה זה יוצא מכוער, אבל אנחנו מימשנו בזה כמה שפות מורכבות. שפות תכנית למה. אפשר לממש את ג'אווה בג'אווה. אבל, רגע, אבל מה? ישנם מוצפות. קוטלין. אקסטנד. משפרות את ג'אווה. יש עוד תקווה לפנינו. כן. רציתי רק להעיר בקשר לשימושים. שאלות, שאלות, לא הערות. סליחה? שאלות. כן. איך אתה חוסם את המחסנית ב-C++? אתה לא חוסם את המחסנית. לא, מה שאתה צריך לעשות איזה טריק, כשאתה מגיע לסוף המחסנית, אתה צריך איכשהו להגדיל אותה. זה הספשייליזיישן של ה-MT שמופיע שם. הערה מהירה? כן, ש-Expression Templates יש לו שיפורים, משמעות של שיפורים עצומים בביצועים של C++. מי זה מעניין? סליחה? אנחנו עוסקים בתיאוריה. גבוהים לא מעניינים. תודה רבה. תודה.